הוא חינך דורות של סוכני ביטוח, כשבעולם הזה אני בטוח ויודע שמצויים עשרות מתלמידיו. ספרו הראשון, מתנה לחיים, הפך לתנ"ך של רבים מסוכני הביטוח הישראלי. בימים אלו הוא משיק את ספרו השני, לרקוד עם הפחד, והבוקר הזה אנחנו נטעם טעימה קטנה מספרו החדש שאותו אני מחזיק עכשיו בידי. אני שמח להזמין לבמה את מר אמנון הירשפלד, בבקשה. זה היה בחודש מאי 2008. אחד הסוכנים שלנו בירושלים, נקרא לו לצורך העניין משה, התקשר אליי ואומר לי, אמנון, אני חייב דחוף להיפגש איתכם. הוא צלצל אליי, זה הטלפון. אני חייב להיפגש איתך, ואני, כמו שאני עושה במשך קרוב ל-40 שנה, כשסוכן ביטוח קורא לי, אני בא. אני נפגש עם משה, קבענו להיפגש במלון בירושלים, בלובי, בשקט, ואני שואל אותו, מה קורה? הוא אומר לי, אמנון, משהו מוזר קורה לי בשבועות האחרונים. אני מוכר יוצא מן הכלל. סיימתי את השנה שעברה בקרוב ל2 מיליון שקל תפוקה, שמתוך זה בערך 500,000 שקל סיכונים. אני מרוויח מצוין. השנה מינואר עד מאי, מכרתי כבר גם כן, סכום יפה, אתה יודע? סוכן בכיר מאוד. אני מרוויח מצוין, יש לי בית יפה, יש לי ילדים, יש לי אישה, אין לי משכנתה, שמיים בהירים. אבל בתקופה האחרונה, כל בוקר, וזה לפעמים נמשך במהלך היום, עולות בי כל מיני דאגות ומחשבות רעות, שאין להם שום קשר למציאות, אין להם שום הסבר. מה זה? עכשיו, את התופעה הזו, שאני בטוח שרבים מהאנשים שיושבים פה באולם חוו וחווים. ואני כבר עשיתי במהלך החיים שלי הרבה מאוד ניסיונות. שלחתי אנשים לבית לוינשטיין, שיראו כמה הם צריכים להיות מאושרים. עשיתי המון דברים. אבל החלטתי את הנושא הזה לא לפני שנתיים, כבר לפני בערך 12-13 שנים, אחרי שאמרתי, למכור, לימדתי כבר המון אנשים. עכשיו בוא תלמד אנשים להתמודד עם התופעה הזאת שסיפרתי לכם על משה. עכשיו, הרי אני לא פסיכולוג, אני לא פסיכיאטר, אבל החלטתי להתלבש על הנושא הזה. ואני יכול לומר לכם שבמהלך 12-13 השנים, הסיפור של משה שסיפרתי לכם הוא רק סיפור אחד מיני רבים, אבל הוא מאוד כזה יפה, כי הסיומת הייתה פשוט מדהימה. כשהוא בא אליי בערך 2-3 אחרי זה, והוא אומר לי, שמע, אני לא יודע מה עשית לי. הכל נעלם. אני לא מבין. מה קרה? עכשיו, האמת היא שגם אני הייתי מופתע מעוצמת קלקלתי כנראה להרבה פסיכיאטרים או פסיכולוגים את הפרנסה, אבל אני לא מבין. בקיצור, התחלתי לחקור את העניין הזה. ב5 השנים האחרונות, בתקופה שבה אשתי עשתה דוקטורט בהוראת המתמטיקה, היא יושבת פה, תנו לה מחיאות כפיים. במהלך השנתיים האחרונות עשיתי המון
סדנאות כדי לראות איך הדברים האלה עובדים. למשל, אחד הספרים המדהימים שהגעתי אליו באחת הספריות, אולי תגיעו אליו, הוא נמצא בספר, יש לכם את האתר בספר, The Happiness Trap, מלכודת האושר. ספר ששינה לי, וכנראה גם ישנה לכם היום, המון מכל מה שלמדנו במהלך, אני בכל אופן במהלך 40 השנים האחרונות, ואז גם ישבתי והחלטתי גם לכתוב את הספר הזה, כדי שבאמת הדברים יגיעו לכמה שיותר אנשים. רופאים אפילו אומרים, אם אתה רוצה למנוע מעצמך צרות של שיתוקים למיניהם ושל סרטן ואני לא יודע מה, חייבים לטפל בתופעה. כי כל דאגה כזאת שמצטברת בראש, למשל ניקח דאגה שקשורה לנו, מה יהיה עם הבנקים? אבל פתאום אחרי זה, מה יהיה עם מגדל שמשתפת פעולה עם מכבי? ואחרי זה מה יהיה עם הערכים פוליסות מסולקות שלו זה? ואחרי זה מה יהיה עם זה ומה יהיה עם זה ומה יהיה עם זה? כל יום, ופתאום מסתבר לך שהבעיה היא לא בעיה של בנקים. הבעיה היא שהבן שלך לא לומד. והבת שלך התחתנה עומדת להתחתן עם מישהו שלא מוצא חן בעיניך. הרי תמיד אתם יודעים, הבעיות הן לא בדיוק איפה שהן מגיעות. לכן חייבים לטפל בסיפור הזה, כי כל מחשבה כזאת זה איזה פאקמן כזה קטן שמטמטם אותך, שמשגע אותך, ועליו בא עוד פאקמן, ועוד פאקמן, ועוד פאקמן, ועוד פעם, עד שבסופו של דבר הוא פוגע לך גם בתוך הקישקס. רבותיי, תובנה ראשונה. הרבה מאוד מהמחשבות האלה, הרעות, הן בכלל לא שלנו. הן לא שייכות אלינו. הן מגיעות אלינו מהאדם הקדמון. יש המון ספרים. אפילו יש ספר חדש, אני כתבתי את שמו, אני ננסה, הדג שבתוכנו. יש ספר חדש מדהים, הדג שבתוכנו. הוא מספר על ההיסטוריה של האדם, איך באבולוציה, איך עברו דברים. ספר מדהים. אני יודע כולכם לא תתנפלו עליו מחר בבוקר, אבל הוא ספר מצוין. בקיצור, הרבה מאוד מהמחשבות שלנו מגיעות מהאדם הקדמון. בואו נחזור רגע לאדם הקדמון. במה הוא היה עסוק כל בוקר? הוא היה כל בוקר עסוק באלף, האם אני חוזר הביתה? ועם מה אני חוזר הביתה? בראבו. כל היום. אתה היית שם. כל היום הוא היה עסוק בפחדים וחששות ומחשבות, ומה אני עושה היום, והאם האריה שאתמול ראיתי אותו עלול לטרוף אותי וכו' וכו' וכו'. כל היום המוח שלו היה עסוק בהישרדות. ואין מה לעשות. המחשבות האלה של האדם הקדמון עברו אלינו עם האבולוציה. והן יושבות לנו, סליחה, השתמשתי בכל מיני מטאפורות כדי לפשט את הדברים, אבל מה שאני אומר לכם מבוסס מדעית. הם עברו, אני לא יודע בדיוק אם זה המקום, אבל אתם יודעים, החוקרים מחלקים את המוח למוח העתיק ולמוח החדש. המוח החדש זה המוח שממציא את כל ההמצאות, המחשבים וכו', אבל יש את המוח העתיק, שנדבר עליו היום קצת. עכשיו, כל המחשבות האלה של האדם הקדמון, שוכבות, עברו באבולוציה, והן נמצאות בתוך המוח העתיק. נמצאות בתוך המוח העתיק, והן כמו רדיו.
והן משדרות לנו, זאת אומרת, יש לנו במוח